זוכרת שאמרנו שכשיהיה לי זמן אני אעשה גם את זה? נילוש. וזה בסדר, זה לא כואב לי בכלל. תשמעי, גדעון ואני דיברנו. ושנינו חשבנו שבגלל היד, אולי זה זמן טוב שתיסעי הביתה עכשיו. כבר לא ביקרת המון זמן. אל תדאגי, תקבלי פיצוי עם היד. את לא צריכה לדאוג בגלל כסף. אבל יד חזקה שלי בריאה, אני יכולה לעשות כביסה, מדיח. אני רוצה שתנוחי ותחזרי אליי כמו חדשה. את יודעת שאני לא יכולה בלעדייך. תקראי את קשה, בא לך לטפל בך קצת, יהיה לך כיף.